דרך טובה שידבק בעד. רבי אומר דרך ישרה שיעבור בעד. אז יש פה עכשיו רמז אחד מהפרשה, שאמרנו, טובה הארץ מאוד מאוד, אז מה לדבק? לדבק, דלת פעמים, בית קי, אמונה, ארבע אמונה, טובה מאוד מאוד. מצוין. טובה על עצמו מאוד שווה ארבע פעמים אמונה. כל מילה זה אמונה בממוצע. טובה על עצמו מאוד מאוד, זה ארבע מילים, זה שווה ארבע פעמים אמונה. כלומר שכל מילה, הערך הממוצע של כל מילה טובה. אה, הערך הממוצע. זה שטובה על עצמו מאוד, זה אמונה, אמונה, אמונה. זה משתדר עם הצדיק באמונתו יחיה. אז הוא אומר שדבק זה דלת בית קוף, אמונה זה בית קוף. זה דלת פעמים. ואמר לדבק, טוב, טובה הארץ. כל העניין של ארץ ישראל זה גם כן, זה זיווג. כתוב, כי יבדוך בנייך. אנחנו הבעל של הארץ, אנחנו בועלים את הארץ. זה זיווג, זה חתונה. לכן כתוב שכל זר, כאילו שטוען שהוא בעל הבית על ארץ ישראל, זה ניאוף. ככה אנחנו צריכים להרגיש. אנחנו זו האישה, זה לא סתם הארץ שלנו. הארץ שלנו זה האישה שלנו. זה כי יבלוך בנייך. אתה צריך תיבאר, זאת אומרת, הנביא חוזר על הדימוי של הבעל והאישה. אז ככה צריך להיות הזיקה לטוב הארץ מאוד מאוד, שאתה לא, אתה לא פורש מהאישה. כל הקשר בין עם ישראל לארץ ישראל זה לשלום בית. לשמור על השלום בית. כתוב שוב טוב, זה גם זיווג בגלל המושג טוב. כתוב לא טוב. טוב זה מה? טוב זה? זה כמו שדבק זה, זה שניהם נאמרו באותו הקשר של אדם וחווה. כתוב, לא טוב להיות האדם לבדו. זה לא איזה כנגדו, ואחר כתוב, דבק ואשתו, והיו לו בשר אחד. אז טוב ודבק, ויש פסוק, אומר דבק טוב. אומר זה כתוב. טוב ודבק זה הולך ביחד. כשבמשנה אומר יושר, הוא לא מתכוון על אמת. הוא מתכוון, זה כתוב תפארת, תפארת זה, תפארת זה, כן. זה קשור לאמת, תיתן לאמת, יעקב כן. יושר, הכוונה שזה, כמו שאומר, תפארת. תפארת עושה, זה, כן. זה עושה ותפארת לא מן האדם, אבל... שזה, יושר זה כמו הרמב״ם, השפיל הזה, כן. זה ממוצע, זה היושר. אבל בוא נגיד, ברמב״ם זה עניין, אבל ביושר בדרך כלל, כאילו, אם זה צריך להיות מתאים לשניהם, אז כאילו, זה מתעלם מהמציאות האמיתית. זה כאילו למעלה מהאמת. זה נשיאת, לא, גם האמת זה נשיאת הפכים. כתוב, וייתם נקיים מהשם ומישראל. זה גם תפארת לא עושה, ותפארת כן. מן האדם, כתוב שהאדם זה האדם העליון. כתוב בחזק. אז צריך דיברנו על אישביץ היום. אז היא זה אחד מהנקודות שהוא מסביר שאם אפשר, כל צריך להשתדל שוייתם נקי מהשם מישראל. לעשות דברים שזה ימצא חן גם בעיני הבריות וגם בעיני הכל. אבל מה אם אי אפשר? זה גם מעניין שלא ראיתי הרבה ששואלים את השם. מה אם אי אפשר? לא יכול להיות נקי גם מהשם וגם ישראל, אז מה קודם? אז הוא מדגיש שקודם צריך להיות השם. זה לא משנה מה שהבריאות חושבת. גם פה צריך שיהיה קודם תפארת דוסה יותר ממה שתפארת לא מן האדם. זה כמו ההלכה הראשונה של השולחן ערוך, כדי אז כנאמר, לא להתבייש מפני המלעיגים. אם יש משהו אמיתי, ולכתחילה... זה מתחבר לרמב"ן. כן, הרמב"ן, כן. זה... אז כן, בסדר.
שקעיה.